בוקר טוב. בוקר טוב, מה קורה? הכל טוב. מה, למה את מחכה? מחכה לשיעור נהיגה. מה, איזה שיעור את? משהו בין 50 ל-60. וואו. האמת, בשלישי כבר חשבתי אני אעבור, סתם הכשיר אותי. איזה מניאק? ממש. גם אתה יודע, לא יודעת, כאילו המורה שלי אמר שהייתי סבבה, סתם. בסדר, לא נורא, בסוף כולם עוברים. טוב, יאללה, שיהיה לך בהצלחה. תודה. יאללה. אתה טוב אליי תמיד. אני לא יכולה להיות טובה אליך. אני מרגישה רק רעה. אני כאילו חושבת עליך דברים טובים, אבל אני לא מרגישה אותם. אני ממש רוצה. אתה בחיים לא תכאיב לי. שנינו יודעים את זה ובכל זאת האמנת לי. בכלל לא כאב לי. האמת שלא הרגשתי כלום. למה את לא כותבת על בנות? מרגיש לי יותר טבעי. אוקיי? זה עדיין מוזר לי לכתוב על לסביות. פשוט גורם לי להרגיש כאילו את מתביישת בי. אבל אני לא מתביישת בך, אני מתביישת בי. זה מפחיד אותי. מה בחוש שרמוטה? מפחיד את השני. אני... לא בא לי שיחשבו שאני לסבית. אבל את לא. אני נמשכת לבנות. אני נמשכת עליי. אנחנו מקווים. טוב, נגמרה לי הסוללה.